יושב ומת ביד כדי לכתוב שיר אהבה למה? זאת השאלה כי הלב נמצא בסערה לא אוהב שום דבר אחר חוץ ממוזיקה שחורה אבל כולנו יודעים שכסף כאן היא לא מביאה שומע לך תלמד אפילו רק בשביל התעודה אבל בלעדיה זה לא יהיה אני זאת היא בדיוק הנקודה בלי עצירה ממשיך לכתוב בקצב ילודה לא מפסיק לשיר אבל לא מבין למה הסצנה מנודה אני אקרא את התחת כדי לשמוע שההיפ-הופ מת גם ככה לא יקנו והורידו את כל האלבום באינטרנט שואל את עצמי אם כל זה שווה את זה שאלה רטורית כי תוך שנייה הלב לבד עונה אצלי כבר מגיל קטן רצון אז להיות MC אחרי שנים של אימונים היום מרגיש בכושר C יש רעב ליצור מחפש את הדרך אל המסלול ואני באמת מאמין שאפשר להצליח גם כאן ולא בחול מה זאת אהבה? רק מחפשת ביד כדי לכתוב שיר אהבה למה? זאת השאלה כי הלב נמצא בסערה אז מה לכתוב לבחורה? שוב לעוד ילדה אם אהבנו אז למה נפרדנו? לא מוצא תשובה למרות שממבט אחד שלך הבנתי כל מה שקרה ומעברה אחת ממך ידעתי מה שאת רוצה החיוך שלך בשבילי היה כמו יצירת מופת שהייתי עצוב משהו ששמח רק אתה התמוצא יד ביד עבר האופק מסתכלים אל הרקיע חשבנו שנשאר ביחד אבל בסוף הסוף הגיע מבחינתי אהבה היא לא רגעית ולא תשוקה היא אמורה להיות נצחית ושלא תהיה לה הפסקה בלי פרדות ומריבות בלי שקרים במגירות שאין אמינות נאמנות איתי לא תוכלי להיות החיים זה לא אנדנדינו ומי כן אוהב עכשיו רגש לא חולף וכן תקחי את זה את כמובן נעלב מה זאת אהבה? רק מחפשת את התשובה גם בלי מילים היא משנה את התמונה לידך ברגע הכי קשה של הכאב ואדם לא מושלם כשהלב אינו עורך מה זאת אהבה? רק מחפשת את התשובה גם בלי מילים היא משנה את התמונה לידך ברגע הכי קשה של הכאב בן אדם לא מושלם כשהלב יושב ומת ביד כדי לכתוב שיר אהבה למה? זאת השאלה כי הלב נמצא בסערה אוהב עמוק בפנים ממש חזק את המדינה מודע להיסטוריה שחיי נפלו כאן בשבילה בגללם יכול לנשק היום את הכותל בגאווה כל פעם מחדש צמרמורת שאני שומע את התקווה רוצה להראות להרצל שהוא צדק עם החזון ישראל מהנגב החרמון כמו שדמיין בן גוריון אבל עוטף זה השוד מראה זוועה ועוד מהדורה מרגיש בסרט אימה כולנו נפגעי חרדה זאת לא מטאפורה זאת המציאות המשונה שמצויה עמוק בתוך חברה שאטומה כמו דגים מתים בתוך כנרת שגובעת למים חצי מהציבור בלי אוכל אבל גודל פי שתיים הבעיה הכי גדולה שאנו חיים בתוך בועה אדם לאדם זאב יחס גורר שנאה לפני המדינה בחזרה